רוכבים, הם רוקדים ושרים לרגלי הרים, הם רוקדים לבדם שם בוואדי מול הים. הם יצאו לדרך בשרה, הם יצאו לקרת הצורה, אך שם בלב הוואדי הרימו הרובים, נלכדה שם ילדות. וגייסת כל כהן לי הדלת, חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. ראיתי את הסכר פתוח לרווחה, חשבתי לעצמי הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. הכל פתוח, עוד לא מאוחר, מצב הרוח ישתפר מחר. יש ממי שטוב לכולם, תודה שבאתם, איך שבאתם. מי שדם, בבקשה לשבת כדי שנוכל להתחיל. צריכים להיות יותר מקדימה. אל תתפסו להתחיל. אחרת לא ישמעו. ואז רענן מגביר, מיקרופונים ואז עושה רעש. רגע, אבל יש מקום פה, מיכל. מיכל פה. לא. נורא רעש. שאמא בעין ערפה
לא קרה, אותה הדומיה וגם אותה התפאורה. חורשת האקליפטוס, הגשר הסירה, וריח המלוח על המים. לכל אורחינו שבאו לכאן, לשיר איתנו מקרוב ומרחוק. חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. ערב טוב לללי שמר, מגיע לה, ביתה של נעמי שמר, שאנחנו זוכים לארח אותה הערב אצלנו. כשהתחלתי לחשוב על תכנון הערב הזה, פניתי לללי שתשתתף איתנו בערב הזה, ואנחנו שמחים ללי מאוד שאת כאן איתנו הערב. בכל פעם שאני מתחיל את שלב ההיריון של ערב שירים חדש, אני מתחיל לחשוב מה תהיה הכותרת של הערב, או יותר נכון, מה יהיה שמו של הערב. בדרך כלל נגזר השם משורה של שיר שיושר בערב. זה מרגיש לי הרבה פעמים כמו התלבטות של הורים לפני... כשהתחלתי לחשוב מה תהיה הכותרת של ערב שירים שמוקדש לשיריה של נעמי שמר, הבנתי מיד שהבחירה בשם תהיה קשה. הכיוון שהלכתי אליו היה ברוח הימים שאנחנו נמצאים בהם, וחיפשתי שיר שיש בו הרבה אופטימיות ותקווה. מסתבר שנעמי שמר כתבה כל כך הרבה שירים שיש בהם תקווה ואופטימיות לעתיד טוב יותר, והבחירה תהיה קשה. למשל השיר מחר כשהצבא יפשוט מדיו ליבנו יעבור לדום, מחר כל איש יבנה בשתי ידיו את מה שהוא חלם היום. או השיר כמו חצב, עם הפזמון וכמו ענן להתגשם מעל חלקת שדה ריקה ולהביא לרגבים את הבשורה הירוקה. או השיר החגיגה נגמרת עם הפזמון לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכאב. אנחנו בימים לא פשוטים בלשון המעטה, ובסופו של דבר חשבתי שהשורה בשיר הכל פתוח, חשבתי לעצמי, הכל עוד אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים, מבטאת את הרגשות של כולנו, שכל עוד נמשיך לשיר, הכל עוד אפשרי ושיהיה כאן טוב בעתיד. לפני כמה שבועות ביקשנו מחברים במשאל שערכנו לכתוב מהם השירים של נעמי שמר שהם הכי אוהבים ושהם היו רוצים שנשיר בערב. השתדלנו כמה שיותר למלא את רצון החברים. היה קשה לוותר על שירים, ולכן נשיר הערב הרבה שירים. אל תלכו לשום מקום. בתוך שכונה מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. נתפלל יחד עם כל עם ישראל לשובם במהרה של כל החטופות והחטופים שנמצאים בשבי בעזה. נתפלל להחלמה מהירה של כל הפצועים, נתפלל לשלומם של החיילים ונתפלל לשובם במהרה הביתה. שיהיה ערב טוב ומהנה לכולנו. תודה. ויהי אור. אני לא רוצה לשבת עם הגב לאף אחד. שלום לכם יקרים, טוב שבאתם, תודה שבאתם, טוב לפגוש אתכם עוד אפילו לפני שממש נפגשנו, טוב להיות פה. טוב היה לנסוע הנה ולהגיע, איזה קבלת פנים מקסימה. אני ללי, תודה שאמרת את השם נכון, בדרך כלל טועים, כי השפה לא מנוקדת, ואת השם הזה המציאה המשוררת. אמא שלי נעמי שמר, היא איננה איתנו 20 שנה כבר, אבל היא כל כך פה, כל כך איתנו. אז אני, חוץ ממה שאני עושה, מלבד לשמור על המורשת הזאת, אני גם מורה לתנועה, ואני עסקתי בכתיבה ועריכה בתחום החינוך לאורך שנים,
בשנים האחרונות אני עוסקת הרבה מאוד באמא, ואני מגלה שהיא סיפרה על עצמה הכי טוב, אז אני הרבה אצטט אותה היום. אספר גם על עצמי, אבל בעיקר אצטט אותה. תודה שהתחלתם בחורשת האקליפטוס, כי זוהי באמת ההתחלה. אמא נולדה בקבוצת כנרת, אשר בעמק הירדן, קיבוץ, מוכר לרובכם פה, אולי כולכם. קיבוץ של ראשית ההתיישבות, 1930, זאת שנת הלידה של אמא. נולדה לווילנאים, אומרים את זה במבטא הנכון, לא אומרים וילנה, אומרים וילנה. הם הגיעו מווילנה. מה זה אומר להגיע מווילנה? זה אומר קודם כל ציונות, כנגד כל הסיכויים. סבתא שלי רבקה התחילה ללמוד הנדסה בווילנה, אבל היא ויתרה על הקריירה הזאת כדי לבוא ולגדל עגבניות, ענבים, ואחר כך לתפור בגדים במתפרה בעמק הירדן. אז הם הגיעו משם, הם הגיעו עם כל התרבות, עם כל העברית המצוינת, אל עמק הירדן, ואמא כילדה ראתה את ההורים שלה בתור קוסמים, שני קוסמים, באים לשממה, מפריחים את השממה, אומרים מחר יצמחו פה עגבניות וצומחות עגבניות, והיא אומרת את כל זה הרגשנו תחת כפות הרגליים היחפות שלנו. גדלו יחפנים בעמק הירדן. אמא מראשית דרכה היה ברור שחקלאית היא לא תהיה. זה לא טוב לחקלאות וזה לא טוב לילדה. אבל היו לה כישרונות אחרים, וסבתא שלי רבקה ספיר הצליחה להביא לקיבוץ פסנתר, עד היום לא ברור איך, ודאגה לחינוך המוזיקלי של אמא, ואמא אמרה כל חייה אני חייבת לה את חיי המקצועיים. היא הבינה למה אני נועדתי, לא לחקלאות, אבל למוזיקה, לרוח, ליצירה. אמא גדלה כילדה בכנרת, היא זוכרת את הילדות שלה כילדות מאושרת, ואז פורצת מלחמת השחרור, ואמא נלחמת על היציאה ללימודים הגבוהים, לימודי מוזיקה. סוריאליזם מוחלט, מה פתאום באמצע המלחמה הקיומית המפחידה הזאת, כשבקיבוץ הבינו שנלחמים על הבית, והחליטו שאם האויב כבר יהיה בשער, אנחנו נשרוף את הקיבוץ ולא נעזוב אותו. בעיצומה של המלחמה, אמא מבקשת, בקושי מאשרים לה לצאת ללימודים, להגשים את עצמה. חוזרת לקיבוץ וצריך להחזיר, צריך לתת משהו לקיבוץ על הלימודים האלה, ומיד היא כותבת שירי ילדים. בין השאר את הדואר בא, שתכף נשמע. בשיר הזה, בהתחלה שלו, בצלילים הראשונים שלו, אני יודעת שיש פה המון אנשים מוזיקליים, כבר בחימום אני הבחנתי בזה. הצלילים הראשונים של השיר זה בדיוק התרועה של האוטו האדום, של הדואר נע, האוטו שנכנס למשק, ועושה טה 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 טה, הדואר בא. ואם נתן מכתב קטן מכתב עם דואר בא היום באוטו האדום, ואלי נתן מכתב קטן מכתב עם בול, אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. הדואר ממהר וטס מן החצר, לכל מקום יבוא יום יום שלום שלום. הדואר ממהר וטס מן החצר, שלום שלום. הדואר בא היום באוטו האדום, ואלי נתן מכתב קטן מכתב עם בול, אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. הדואר ממהר וטס מן החצר, לכל מקום יבוא יום יום שלום שלום. הדואר ממהר וטס מן החצר, שלום שלום שלום. כל הכבוד לילדים.
השיר הזה עדיין חי וקיים ושרים אותו גם היום בגני ילדים. אולי הם לא יודעים בדיוק מה זה האוטו הזה, אבל הוא חי וקיים. אז ההורים הגיעו מווילנה, עיר קרירה וירוקה ויפה, עם קהילה יהודית חזקה מאוד, וכל פעם כששרים את השיר שלג על עירי, פירות 15, שרים אותו כשבירושלים יורד שלג. יפה, מותר לעשות בשירים מה שרוצים ולהבין אותם כמו שרוצים, אבל זה לא שיר על ירושלים, זה שיר על וילנה, זה שיר על עיר בגולה. פירות 15 זה פירות ט"ו בשבט, שהיו מגיעים לגולה כשהם יבשים, כבר לא טריים. זה מה שאכלו בגולה בט"ו בשבט. לכן לשיר שלג על עירי קוראים פירות 15. והוא נכתב על וילנה. איך ילדה בעמק הירדן הרותח יודעת מה זה שלג על עירי? אהובי הלך לארצות החום, הרי היא גרה בארצות החום. היא יודעת כי כשהייתה בת 5, אמא שלי כשהייתה בת 5, היא ביקרה בווילנה את המשפחה, והיא ורבקה סבתא שלי שהו בווילנה כמה חודשים. אמא זכרה כל פרט מהביקור הזה. בסוף הביקור הם אמרו, אולי תעלו לארץ, אולי תבואו אלינו. הם הסתכלו על אמא שלי, שמי שהכיר אותה בשנותיה המתקדמות לא האמין, אבל כשהיא הייתה ילדה היא הייתה מה שנקרא קשה באוכל. רזה, כמו שהיא אמרה, היא רקרקת. ואמרו, איך אפשר לגדל ילדים אצלכם בעמק הזה? הסתכלו על אמא שלי. אמא זכרה את הביקור הזה היטב, חזרו לארץ, כעבור כמה שנים פרצה מלחמת העולם השנייה. קשר המכתבים הלך ונחלש, לאט לאט, לא כמו היום עם התקשורת של היום, התברר גורלם האכזר של היהודים של וילנה, של הקהילה המפוארת הזאת, הגדולה, והתברר שביער פונר שליד העיר קרה אסון נורא וכמעט כל הקהילה כולה נספתה. סבא שלי מאיר, שזאת הייתה משפחתו בעצם, שהם שהו אצל משפחתו כשהם ביקרו שם, הבין שזה המצב. הוא היה מגויס בעצמו להציל את שארית הפלטה, אבל כל חייו הוא התגעגע אל המשפחה, ובעצם השיר שלג על עירי שהוא לא זכה לשמוע כי הוא נפטר הרבה קודם, הוא שיר זיכרון למשפחה שלנו, המשפחה בווילנה. לפני כמה שנים ביקרנו ישי, בן זוגי שנמצא כאן, ואני בווילנה יפהפייה שחוזרת ומגלה את העבר היהודי היפה שלה. משפצים את התיאטרון היהודי ואת בית הכנסת ואת הגטו, ומצאו לנו את הבית של הדודה ברטה, שהיא ומשפחתה נספו. עמדנו עם קבוצה של וילנאים וצאצאי וילנאים מול הבית, ושרנו שלג על עירי מול הבית של הדודה, ואכלנו תמרים מתוקים מכנרת. בואו נשיר שלג על עירי. שלג על עירי נח כמו טלית
אתם שרים מאוד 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 יפה ביחד. אתם יודעים שאנחנו משתדלים לשמור על המורשת ומטפלים בארכיון, מסרנו את הארכיון לספרייה הלאומית, וכל דבר שאנחנו מוצאים אנחנו שומרים, אבל מי שבאמת באמת שומר עליה, על המורשת הזאת, זה אתם ששרים. אז אמא, קשה להגדיר אותה, מכניסים אותה לקופסה, הקופסה מתפרקת בדרך כלל, היא הייתה גם משוררת וגם מלחינה וגם תרגמה, וגם הגישה תוכניות רדיו ותוכניות טלוויזיה, וגם היו לה טורים בעיתון וכתבות בעיתון. ויש אומרים, כמו שאמרה לי מישהי לפני שהתחלנו, שאולי היא הייתה גם נביאה. היו לה כמה וכמה נבואות. בגיל מאוד צעיר היא כתבה 2 שירים די ביוגרפיים. אחד הוא זמר נודד, היא כבר ידעה שהיא לא צריכה בית בשום מקום, שיש לה נפש צועניה, איני רוצה לי בית עם שדה, כל בקשתי שתשירו איתי. לימים היא אמרה שזמר נודד זה לא נכון שאין לו בית, כל מקום שהוא שר, שהוא נמצא בו והוא שר שם הבית שלו. והשיר האחר שמדבר על אותו דבר זה נועה. נועה הרחיקה נדוד מדשא מאבן, ויש בזה נבואה. היא ידעה כבר בגיל 28 שהיא תכתוב 1000 שירים ושיר. לא הכל אנחנו יכולים להסביר. זה מה שהיא כתבה. היא אפילו תיארה בבית האחרון של השיר שהיא תחזור אל דשא, אל אבן, שזה ממש תיאור של בית הקברות בכנרת, ששם קבורה גם רחל המשוררת ועוד כמה, וכמובן המשפחה שלנו. אז אנחנו נשיר את נועה. נועה נולדה בשדה בין דשא לאבן, נועה הייתה כמו עגל של טל, חרצית היא כתפה בשדה ומן הכותרת תלשה על כן או לא, כן או לא, 1000 שירים ושיר נועה, כן או לא, על עליי, כן או לא אולי. נועה הובילה אותו בין דשא לאבן, נועה נשקה לו עם רדת הטל, והוא בעיניה שלה הציץ חרש חרש, ובלא מילה שאל, כן או לא, כן או לא, 1000 שירים ושיר נועה, כן או לא, על עליי, כן או לא אולי. נועה הרחיקה נדוד מדשא מאבן, מטלטליה נמחה לו הטל, ומאחרציות השדה צופות אחריה, וכל עלה ישאל, כן או לא, כן או לא, 1000 שירים ושיר נועה, כן או לא, על עליי, כן או לא אולי. נועה היא שם בשדה בין דשא לאבן, שיר אחרון מזמר לעטל, וכל חרציות השדה יפות הכותרת בורחות על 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 על, כן או לא, כן או לא, 1000 שירים ושיר נועה, כן או לא, על עליי שבה נועה אליי, כן או לא, כן או לא, 1000 שירים ושיר נועה, כן או לא, על אליי שבה נועה אליי.
להגיד משהו לפני השיר הבא, התעקשתי, אז כן, זה שיר חשוב, השיר הבא. אז סבתא שלי רבקה ספיר, שהייתה אישה גדולה, חזקה, דעתנית, בקיבוץ היא הייתה אומרת לכולם את הכל במבטא וילנאי בפנים, שזה קשה. אישה ישרה מאוד, עם אידיאלים גבוהים. מאוד היא התמסרה לחקלאות והבינה כאמור שנעמי הקטנה נועדה למשהו אחר, ודאגה גם לחינוך המוזיקלי, אבל בכלל להרחיב את עולמה של הילדה. בגיל 13, לא פחות ולא יותר, אמא שלי ילידת 1930, 1943, רבקה מחליטה לקחת את הילדה הרוחנית שלה לטיול בר מצווה, לא בת מצווה, ילדה בת 13, למקורות הירדן, 1943, סכנת נפשות. אנחנו את הסיפור הזה שמענו כשהבן שלי מלאו לו 13, וזו הייתה התוכנית האומנותית של אמא שלי למסיבה. הוא עלה לתורה, ילד חילוני, זה לא מובן מאליו, עשה את זה מאוד מאוד יפה, ואחר כך הייתה ארוחת צהריים, ואמא נתנה סטנדאפ על הטיול. בגיל 13 היא אמרה, עשית את זה מאוד יפה, אבל גם אני הייתי גיבורה. בגיל 13 אמא לקחה אותי וכן הלאה, וכל רגע רציתי לשבת ורציתי הביתה. אבל אחרי 29 שנים מהטיול, אמא כותבת שיר. את השיר, לשיר זה כמו להיות ירדן, ואת הכתב היד הראשון של השיר היא מקדישה לאמא שלה. וכותבת לה, אמא'לה, בבית הראשון של השיר תמצאי את טיול הבר מצווה שלנו, עניין של 29 שנים קטנות. את רואה, שום דבר לא הולך לאיבוד. כמו חצב
במהווה האדמה ולחכות לסיומה של העונה הכי חמה. ואחר כך להתעמר וכעמוד עשן לבן שמועה טובה להעביר שהחגים כבר באוויר. ענן להתגשם מעל חלקת שדה ריקה ולהביא לרגבים את הבשורה הירוקה. שוברי הרוח מנסים לשמור עליי מן הבאות במעלה הפרדסים אמרו מתי קץ הפרעות אמרו מתי קץ הימים הלא מדבריות שמים יש לעבור וליד עפעף שבין הקיץ והסתיו. את הבשורה הירוקה. ציפור השיר הפרוטה שהסופה אותה גירשה ובלבלה את מסלולה מיבשה ליבשה. ציפור טסה נעה נסע על תורן של ספינת מסע בהגיעך די עובד למדי אותי להישרד. וכמו ענן להתגשם מעל חלקת שדה ריקה ולהביא לרגבים את הבשורה הירוקה. את הבשורה הירוקה. עכשיו, כיוון שאנחנו צמודים לסדר יום מאוד מחייב, כתוב שיש פה הפתעה ואין לי מושג מה זה. קדימה, תפתיעו. בסנדלים על גשר הירקון שניהם בג'ינס ובלי טריקו והם תולים מפת ירוק במים הם בשישית ובינתיים ספרי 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 האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי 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 איך מהפרח להפרי הולכים ברגל עד רמת אביב ובדממה שמסביב בנקישות הרגל הקלה כל סימני השאלה ספרי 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 האם מתוך הפרח יעלה הפרי ספרי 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 איך מהפרח להפרי
לשלוף שאלות, אם טוב או רע, אם כן או לא. זה שיר עליי, קיבלתי הוראה בלתי חוזרת להסביר לכם שהשיר הזה הוא עליי. אפשר רגע להנמיך אותו, אני אשלים את התמונה. אז קודם נשאלתי איך זה היה להיות הבת של נעמי שמר, ואני אנסה קצת לענות על זה. אז באמת בשנים הראשונות לחיי פשוט זה לא היה וקל זה לא היה. אלה היו שנים קשות גם לאמא שלי. אבל לאורך החיים היו לזה גם יתרונות, כמו למשל תיעוד. זה תיעוד שלי ושל החבר שהיה לי בתיכון, שכל יום שישי היינו הולכים ברגל מתיכון חדש על מה שנקרא היום דרך נמיר, ואז קראו לו דרך חיפה, עד רמת אביב, כל יום שישי. והיא תיעדה את זה, וממש הבחור שכבר אינו בחור, כי גם אני כבר לא בחורה, מאוד גאה בזה. עד היום הוא אומר, כתבו עליי שיר, כתבו עליי שיר. זה אנחנו, וזה תיעוד מדויק. היינו הולכים ברגל עד רמת אביב כל יום שישי, ותולים מבט ירוק במים, זה לא אני, זה העיניים שלו. יש לו עיניים ירוקות. שיר תיעודי לחלוטין, חוץ מפרט אחד. במכוניתך הם לא רוצים לנסוע, כתוב בשיר. איזה מכונית ואיזה נעליים ואיזה רישיון. נעמי שמר לא היה לה רישיון, זה היה צריך להיות במוניתך, אולי הם לא רוצים לנסוע. זה נכון שהיא פעם עצרה לידינו ואמרה, אולי תיסעו, אתם רוצים טרמפ? אמרנו לה לא, והיא לא שכחה לנו את זה. לא היה לה רישיון, היא אפילו תיעדה את זה. כשהייתי בצבא, שוב, בתשובה לשאלה איך זה היה להיות הבת של נעמי שמר, אז במבט לאחור זה כמובן מתנה גדולה לחיים. את הדברים שלמדתי בבית אי אפשר ללמוד בשום מקום, לא השפה ולא התרבות ולא האנשים שהיו שם ולמדו שירים וכן הלאה. כן, אבל לא אהבתי את הפרסום שכרוך בזה, לא אהבתי את החשיפה. כשהייתי בצבא היא הייתה בשיא פרסומה, קצת אחרי בסנדלים. הייתי בצבא, הייתי חיילת, שירתתי בדרום, בסיס סודי, וכולם ידעו שאני הבת של נעמי שמר, כי איך אפשר להסתתר עם שם כזה, הללי שמר. ואמא אז בשיא פרסומה. יום אחד המשפחה הגיעה לבקר אותי, עומדים בשער ורוצים להיכנס, אבל זה בסיס סודי, והש"ג מתקשר למפקד התורן ואומר, תשמע, הגיע פה האמא של הבת של נעמי שמר. זה היה גורלי. אבל לצבא, אמא שלחה לי מכתבים וחבילות, לא תאמינו, האישה היוצרת הזאת, היא שלחה חבילות מצוינות, בדרך כלל היה מה לאכול, משהו לרוח, איזה ספר ומכתב. ויום אחד אני מקבלת מכתב שמתחיל במילים, ללי מונמור, זה צרפתית, כותב לך בן אדם שבור, בן אדם שהשכים לטסט לפנות בוקר, וזה עלה לו ביוקר. יעל כי נכשל טוטל. ואז יש עוד תיאור, מה קרה ואיך היא בוכה וכמה זה נורא ומה שלומי וזה. נגמר המכתב הזה. כל אחי מאמא שלך, היא מוסרת דש מאריאל ומרדכי, וכל אחי מאמא שלך שהחליטה לסגת מכל הרעיון להיות אי פעם נהגת. אז זה בסנדלים על גשר הירקון. ועכשיו אנחנו עוברים לשיר שהוא נכתב כשיר ילדים, אבל בעצם הוא מתאר משהו שקרה באמת, והמשהו הזה קרה באמת לגברי בנאי מהגשש החיוור. יום אחד גברי הגיע ללמוד שיר חדש, הקשר בין אמא לגשש החיוור היה מאוד מאוד אמיץ, היא אהבה אותם אישית, היא העריכה אותם מאוד, יש אלבום שלהם משירים שלה שהם הוציאו. באו ללמוד שיר וגברי בנאי כולו זורח ואומר, היה לי יום הולדת וקניתי לי מתנה, פסנתר, לא פחות ולא יותר. וכך נכתב השיר. היה לי יום הולדת וטיילתי בשכונה, היה לי יום הולדת ורציתי מתנה, אז קניתי לי פסנתר, לא פחות ולא יותר, שבבית יעמוד וינגן לי עוד ועוד, עם דו, רה, מי,
דו דו סי לה סול, וזה הכל. מאז הוא מחכה לי בפינה, הוא שר לי על כנפי המנגינה. הוא יודע סונטינות ומזרקות בעל פה, ויש לו גם רשות לנגן שירם פשוט עם דו, רה, מי, פה, דו דו סי לה סול, וזה הכל, כן, דו, רה, מי, פה, דו דו סי לה סול, וזה הכל. שירי מולדת וחיפושיות מחוץ לארץ ומקומיות. מה תגידו, מתנה מיוחדת במינה, ויש לי יום הולדת כמעט כל השנה עם דו, רה, מי, פה, דו דו סי לה סול, וזה הכל, כן, דו, רה, מי, פה, דו דו סי לה סול, וזה הכל. איך באים שירים לעולם? איך זה קורה הדבר הזה? רוב השירים של אמא נכתבו בהזמנה. היא אמרה באיזשהו ראיון, אני כתבתי כהיענות לאיזשהו צורך. היה צריך בהתחלה שירי ילדים לעבודה, כמורה לריתמוסיקה, מוזיקה, אחרי שהיא חזרה לקיבוץ מהלימודים. כל פעם כשזמר צריך שיר הוא בא ומזמין. איך באים שירים לעולם, אני חושבת שגם היא לא ידעה להסביר, אבל רוב השירים נכתבו בהזמנה, והיא אמרה זה מענה לצורך. אני הבנתי שזאת אומנות שימושית וידעתי את זה מההתחלה. היא אומרת באחד הראיונות, והמראיין קצת מזדעזע ואומר, את מתארת את זה? מה זה אומנות שימושית? מתארת את זה כחוג למקרמה? ואמא אומרת, לא, לא, יותר קרמיקה. אני עושה כלי לריבה וכלי לזיתים וכלי ליין, אומנות שימושית. בדרך כלל הזמינו ממנה שירים. כששאלו אותה מה את כותבת קודם, את המילים או את המנגינה, אז היא הייתה אומרת כן. לפעמים ככה, לפעמים ככה. התשובות שלה לא היו כל כך פשוטות למראיינים. בכלל, האישיות שלה לא הייתה כל כך פשוטה לעיכול. אפילו לאנשים הקרובים, לנו. היא ידעה מאוד מאוד לשמוח, כמו שאתם מרגישים בשירים, לקוות, שירי תקווה, אבל היא גם ידעה עצב עמוק. היא ידעה להרגיש אותו, לבטא אותו. לפעמים המעברים היו קצת קיצוניים. מי שלא הכיר טוב היה קצת ככה, לא מבין על מה מדובר. אישה כל כך רצינית, מעמיקה, מאוד מאוד חשובה לה העבודה שלה, כיוון שיש פה מההתיישבות העובדת, היא לא קראה לזה מעולם, לא קריירה ואפילו לא יצירה. העבודה שלי, מילה מכנרת, מהקיבוץ, מהחיים. העבודה שלה מאוד מאוד חשוב לה, אישה משכילה מאוד, גם האקדמיה שהזכרנו קודם, בוגרת האקדמיה בהצטיינות, למדה כל החיים, גם הייתה מורה נהדרת, אישה רצינית, כתבה שירים רציניים, אבל היא הייתה גם אישה מאוד מצחיקה, היא ידעה להצחיק גם את עצמה, הומור עצמי וגם את הסביבה, לפעמים המעברים קשים. אנקדוטה קטנה, יום אחד התקשר עיתונאי, קצת לפני חגי תשרי, כמו בתקופה הנוכחית שלנו, אולי הייתה תקופה קצת יותר חגיגית ופחות מתוחה מעכשיו, לקראת החגים. שלום גברת שמר, מדבר עיתונאי זה וזה, אני רוצה לדעת מה התוכניות שלך לשנה החדשה. בכל זאת, הציבור רוצה לדעת. היא ענתה לו, אין לי תוכניות, יש לי משאלות אם אתה רוצה לדעת. הוא אמר, כן, בוודאי. מה הן? יש לי 3 משאלות. מקשיב. משוררת, חשובה. הראשונה, לרדת 20 קילו. נראה לו בסדר, רשם. מה השנייה? לעשות רישיון נהיגה. אתם כבר יודעים מה משמעות הדבר. אוקיי. מה השלישית? אני רוצה לתרגם את בעקבות הזמן האבוד של מרסל פרוסט לעברית. פה הסתררה שתיקה ואומר, העיתונאי קצת התאושש, הוא אומר, גברת שמר,
את לא חושבת שפה קצת הגזמת והרחקת לכת? זה לא קצת יומרני? והיא עונה לו, ולרדת 20 קילו? אז היו כל מיני צדדים לאמא. ובאמת איך באים שירים לעולם? בשנת 1968-9 אמא סיירה בין האחזויות הנחל בסיני. הזמין אותה מפקד הנחל לסייר בין האחזויות. הייתה האחזות אחת שעלתה לנקודה מה שנקרא באותו יום. היא סיירה עם חיילת בשם אפרת בר גיורא, אם אני לא טועה, זה שמה, שמוצאה מן ההלל. סיירה איתה כל היום, קצת בימת ברדוויל, קצת בהאחזות הזו, בהאחזות אחרת, האחזות נחל ים, שאפרת שירתה בה. בצהריים אמא שכבה לנוח בחדר של החיילות, וראתה על המדף ספרי שירה קטנים. שואלת את אפרת, איך באו הנה, איך הגיעו הנה הספרים? אפרת אומרת, הספרים הגיעו מן ההלל, מסבתא שלי. כעבור כמה שבועות אמא חוזרת הביתה, כותבת את השיר בהאחזות הנחל בסיני, ואת כתב היד הראשון היא שלחה לחיילת אפרת, וכתבה לה לאפרת וחברותיה כתב היד הראשון של השיר, וכך זכינו בהאחזות הנחל בסיני. האחזות הנחל בסיני, המון דברים יפים ראו עיניי, כמו למשל חיילת יחפה ושמתה מוטלת על כתפה. בחצר היו החיילים, זורים דגים גדולים על גחלים, המון דברים יפים ראו עיניי, בהאחזות הנחל בסיני. שם כל השרות והדליות והרינות, עשו לאט בתוך שדרת כזו הרינות, עם כל האור וכל הפנאי, אשר ראיתי בעיניי, אשר ראיתי בעיניי. בהאחזות הנחל בסיני, אני לא האמנתי לעיניי, כשפתאום פגשתי בפינה את ארץ ישראל הישנה, את ארץ ישראל האבודה, והיפהפייה והנשכחת, והיא כמו הושיטה את ידה, כדי לתת ולא כדי לקחת. אני לא האמנתי לעיניי, בהאחזות הנחל בסיני, איך כל השרות והדליות והרינות, עשו לאט בתוך שדרת כזו הרינות, עם כל האור וכל הפנאי, אשר ראיתי בעיניי, אשר ראיתי בעיניי. בהאחזות הנחל בסיני, המון דברים יפים ראו עיניי, המון דברים יפים שבגללם רציתי לחבק שם את כולם, ללחוש לפרצופים הנבוכים, או מי יתנה לי במדבר ולא נוחים, או מי יתנה לי במדבר ולא נוחים, עם כל השרות והדליות והרינות, אפסע לאט בתוך שדרת כזו הרינות, עם כל האור וכל הפנאי, אשר ראיתי לפניי. במו עיניי, במו עיניי, במו עיניי, במו עיניי.
יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. אם המבשר עומד בדלת, תן מילה טובה בפיו, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת, מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בקול ענות אני שומע, קול שופר וקול תופים, כל שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בתוך שכונה קטנה מוצלת, בית קט עם גג אדום, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום יזרח מאופל על ראשנו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה ותן גם כוח לכל אלה שנאהב, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. ספרי איילת האביב, על מה כיסית ראשך תאי סגול, על מה ריסייך עצובים, וצווארך שכוח כגבעול, בכלולותיי על הדודי, טבעת פר ועודם על ידי, אמרה לפני
בספינתו, את לבבי נסו נוסע עמו. ספרי הילד אהבי, למי נודעו עקבותיו. מה תחזי בכוכבים, ומה שלח דודך ממסעיו. שלח איגרת לבנה מעיר נמר אשר בחוף צפון. אמר אשוב כעוד שנה, חכי לי יפתי אני אבוא. לה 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 נושבת באביב והקיץ כבד. גם אם ירחיק דודך לנדוד ותארך דרכו מאוד, איך יוכל למצוא לו עוד זוג עיניים כזה. לה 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 איזה יופי של איילת. תודה. אז אמא גם תרגמה שירים מכל רחבי העולם, הרבה מאוד מצרפתית. היא למדה צרפתית כדי לתרגם את ברסנס, זה מה שהיא אמרה. ובכלל היא למדה כל החיים והלכה לכל הכיוונים ושרו את שיריה ואהבו אותה וגם ביקרו אותה כמו שאתם יודעים. לא כולם הסכימו עם דעותיה או עם האפשרות שבכלל תביע אותם. בהחלט דמות צבעונית, קשה מאוד להקיף אותה, אבל אנחנו מנסים. והיא כתבה גם הרבה מאוד שירים שמתכתבים עם המקורות, ולא רק עם המקורות הכתובים שלנו, אלא עם הניגונים שלנו. ההורים שלה, בייחוד סבא שלי מאיר ספיר, הם הביאו מווילנה את המסורת. היא אמרה, הם עזבו את הבתים המסורתיים, אבל הבתים לא עזבו אותם. הם הביאו את הניגונים, והם המשיכו איזושהי מסורת גם בקיבוץ החילוני שלהם. וכששאלו אותה, איך את מתחברת למקורות, ואיך זה יכול להיות חילונית, היא אמרה, זה לא בדיוק ככה. הם לא חתכו, הם לא עזבו את הכל, הם הביאו הרבה מאוד איתם, וגם המורים שלה, שושנה ועמינדב ישראלי שלימדו אותה 6 כיתות רצופות, את 6 כיתות היסוד, גם הם הגיעו מווילנה. ובווילנה, כמו שאמרנו, התרבויות העברית, היהודית והתרבות הכללית לא היו מנוגדות, זה הכל הלך ביחד, ובכנרת זה מאוד מאוד הורגש. אז אין ממש ניגוד. עוד מעט אנחנו נשמע שיר שקוראים לו חבלי משיח. חבלי משיח הוא בעצם עוד שיר שהוא שירו של אבא. ייבנה, ייבנה המקדש, אתם מכירים? ייבנה, נכון. זה שירו של אבא וקוראים לו שירו של אבא. חבלי משיח גם הוא שירו של אבא. השיר ששרים עד היום בהרבה מאוד קיבוצים לא דתיים, בעולם הזה, מכירים? נכון? ההמשך שלו הוא חבלי משיח, חבלי משיח, הנה זה בא. אז אמא גדלה על זה, זה לא היה זר, זה לא מוזר, זה לא ניגוד, זה חלק ממנה. והיא כתבה את חבלי משיח בשלב די מאוחר, כבר בשנות ה-70 המאוחרות, כאשר אני הולך בלי עין ובלי עין, על ליבי כמו קמע, יש לי שיר ישן, דיברתם על שירי תקווה. חבלי משיח, הנה זה בא. קראו לה משיחית, אמרו שהיא משיחית, לא. זה לא משיחיות, זה אמונה ותקווה, וזה עוד שיר תקווה, חבלי משיח.
אשר אני הולך בלי עין ובליעה, ליבי כמו קמע, יש לי כל הזמן שיר קטן, שיר קטן, שיר קטן. יש כאלה ששרים מעבר לדממה, שפתיהם אולי אינן נאות, אבל קולם יישמע, יישמע, יישמע. חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא יום, הנה זה בא יום. לפעמים אני סופג מכה אחר מכה, וכשרע לי וכשמר לי, אז אני דווקא שר לי כך, שר לי כך, שר לי כך. חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא יום, הנה זה בא יום. שיגיע אל הבית אצל הבושים, מישהו יגיש לי מים וככלות כוחי, עוד אשיר, עוד אשיר. חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא יום, הנה זה בא יום. חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא, חבלי משיח הנה זה בא יום, הנה זה בא יום. יש כאלה ששרים בעבר לדממה, שפתיהן אולי נאות אבל קולם יישמע. השיר הזה נכתב לפני כל כך הרבה שנים. השירים האלה מקבלים לפעמים איזה התאמה, איזה רלוונטיות מצמררת למציאות של היום, ואין לנו דרך להסביר את זה. זה קורה מדי פעם, וגם השיר הזה, שפתיהם אינן נאות. הדממה בשיר הזה זה בעצם יהדות ברית המועצות לשעבר, הוא נכתב בשנות ה-70. כשעידה נודל הייתה אסירת ציון, ואמא התכתבה עם כמה וכמה מתנגדי המשטר הסובייטי, יהודים שרצו לשיר בעברית ולשיר ביידיש, וזה היה אסור. אז היא כתבה על יהדות הדממה, אבל היום יש אנשים ששרים במנהרות מעבר לדממה ושפתיהן אינן נאות, אבל אנחנו שומעים אותם. השיר אני גיטרה נכתב עבור ועל בני אמדורסקי כמובן, ממש שותף ותיק וחשוב ליצירה של אמא מאז שהם היו מאוד מאוד צעירים. זה שיר על בני ולכבוד בני, אמא מאוד העריכה אותו, גם כי היא קראה לו קטליזטור של שירים, כשבני מזמין שיר יש חשק לכתוב שיר, וגם בגלל הקול היפה שלו והיוזמות שלו, היה מפיק גדול. והיא אמרה, לפעמים הוא אומר ככה בהיסח הדעת, בואי נבקש מההוא לשיר איתנו, אולי נעשה איזה טריו או קוורטט, ואז מתברר שנהיית פה מהפכה. אפילו הדודאים לפי דעתה היו מהפכה, כולם שרו חזק הו באותה תקופה, שנות ה-50 וה-60, והיא אמרה, הדודאים שרו בלטף, בעדינות, מהפכנים.
אז השיר הזה הוא על בני. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. כשמתחשק לי לפרטט, אני פוצח בדואט, גם אם זה טריו או קוורטט, זה לא מפריע. על משבצות אדום לבן, אשכול בשל על השולחן, ואגסים דמויי סזן, וגם סנגריה. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי לחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי לחילופי המנגינות. אני סימן, אני עדות לידידות ולבדידות, וגם במשעולי ילדות הצד לבטח הרפתקאות צועניות במטוסים, באוניות, וטעויות צבעוניות על כל השטח. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי לחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי לחילופי המנגינות. מה שנוגע לבנות, יש הסכמים, יש הבנות, ואין לי טענות, גם לא היו לי. לא התייאשתי מימיי, כי מה שלא קרה במאי יקרה בעזרת השם ודאי ביוני-יולי. אני גיטרה, הייתי פעם עץ אולי, ובתיבת התעודה אני זוכר את כל מי שניגן עליי, ואני אומר תודה. אז אנחנו כבר לא כל כך מתפלאים איך בכל השירים של נעמי שמר, הקיבוצניקית מכנרת, יש כל כך הרבה אזכורים של מקורות יהודיים. אברהם זיגמן, החבר שלנו הטוב, פרסם ספר בשם מדרש נעמי לפני שנים. אני חושבת שזה היה במלאת 2 או 3 למותה מזמן. והוא מיפה כמעט את כל השירים שלה וציין מאיפה הם לקוחים ומה הם מאזכרים. שפע של מקורות יהודיים בשירים. אז כמו שאמרתי לכם, אמא לא ראתה בזה שום ניגוד. היא אמרה, אנחנו למדנו את זה מהמורים שלנו, מההורים שלנו, אין ניגוד. אבל יש שירים שבהם זה במיוחד מאוד מאוד בולט. השיר כד הקמח, ששמחתי מאוד מאוד שבחרתם לשיר אותו, הוא שיר מיוחד, הוא שיר לא מאוד מאוד ידוע.
והוא שיר, לדעתי, שיר מפתח. אמא מאזכרת בו מראה מקום מדויק, פרק מסוים, פרק 17 בספר מלכים. אליהו הנביא, לא פחות ולא יותר, היא מזדהה, לא פחות ולא יותר עם אליהו הנביא, שמבטיח לאלמנה ענייה שנתנה לו אוכל, משקה, בשעה הקשה שלו, מבטיח שהבצורת תיגמר, הוא בעצם מנחם אותה. הבצורת תיגמר ויהיה לנו מספיק אוכל, וכד הקמח לא תכלה, זה נשמע שגיאה אבל זה לא נכון, אתם בטח יודעים, לא ייגמר, לך לא ייגמר כד הקמח, וצפחת השמן לא תכלה ויהיה לנו מספיק. והיא כותבת שם, אולי האיש בעצם הייתה לו מצוקה אישית, הוא חצב את המילים מלבבו, אבל הרבה פעמים בשירים שלה, השיר האישי והמבט הכללי הם בעצם שיר אחד ומבט אחד, וכזה הוא כד הקמח. וגם עכשיו, ימי אל טל ואל מטר, כמו שתכף נשמע, אנחנו מקווים, ממשיכים לקוות. בואו נקווה יחד. וצפחת השמן לא תחסר עד אשר יבוא מטר על פני האדמה. כד הקמח לא תכלה וצפחת השמן לא בקליפ שלפניכם הינם חברי כיתת שמר. נולדו בשנת תשס"ד 2004, שנת פטירתה של נעמי. בחרנו בשם שמר מתוך השתאות כלפי דמותה העוצמתית של נעמי, וגאים מאוד לשאת את שם משפחתה.
בנות יטעינו תפוחי זהב. כל זה אינו משל ולא חלום, זה נכון כאור בצהריים. כל זה יבוא מחר אם לא היום, ואם לא מחר אז מחרתיים. מחר אולי בכל המשעולים על ידי עדר צאן ינהג. מחר אולי באלף גמלים יכו בהמונים שלך. כל זה אינו משל ולא חלום, זה נכון כאור בצהריים. כל זה יבוא מחר אם לא היום, ואם לא מחר אז מחרתיים. מחר יקומו 1000 שיכונים ושיר יעוף במרפסות, ושלל כלניות וצבעונים יעלו מתוך ההריסות. כל זה אינו משל ולא חלום, זה נכון כאור בצהריים. כל זה יבוא מחר אם לא היום, ואם לא מחר אז מחרתיים. ואם לא מחר, ואם עוד לא מחר, ואם עוד לא מחר, אז מחרתיים. בקיץ הזה תלבשי לבן, תחשבי מחשבות בהירות, אולי תקבלי מכתב אהבה, אולי נעשה בחירות. אני אבחר בך ואת בי תבחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, אני אבחר בך ואת בי תבחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב. בקיץ הזה תלבשי לבן וככה תצאי לבלות. בקיץ הזה נעשה חתונה והיא חלקך עם הקלות. אני אבחר בך ואת בי תבחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, אני אבחר בך ואת בי תבחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, נצא מן הדעת בקיץ הזה, ואחר כך נדע שלווה. יקרה לנו נס בקיץ הזה, אם רק תלבשי לבן. אני אבחר בך ואת בי תבחרי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן
ותתפללי לטוב. לה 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 לה. בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, תתפללי לטוב. תודה רבה, תלבשי לבן. גם בשיר הזה בני אמדורסקי היה מעורב כמובן. שרו אותו הדודאים עם הפרברים. תודה רבה. אמא הייתה גם קצת שנויה במחלוקת בתקופות מסוימות. היא הביעה את דעותיה שהיו אותנטיות לגמרי. אנשים חשבו שהיא עברה איזה מהפך גדול, זה לא נכון. היא אמרה שהדעות שהיא הביעה אותם הם בעצם המשך ישיר של החינוך שלה, ההתיישבותי, היא האמינה בהתיישבות, תמכה בגוש אמונים. היה לה מדור בעיתון, דווקא בעיתון דבר, מדור מאוד מאוד פוליטי. באותה תקופה אני לא רציתי לקרוא את המדור הזה, את הרשימות שלה שם. היה בינינו ויכוח גדול, והוויכוח הזה נמשך, אנחנו משפחה בוויכוח כבר דור שני. ואנשים שואלים אותי, איך אתם מסתדרים? הרי זה כל כך קשה בתקופה הזאת להסתדר. אחי חושב אחרת ממני, היה לו מדור במשך כמעט שנה בעיתון ישראל היום. הוא חושב אחרת ממני וגם אחרת מהבן שלי שהוא עיתונאי, לא עלינו. יש ויכוח במשפחה ושואלים איך מסתדרים. אין לי שום רצפט בנושא הזה, רק שתי מילים. אהבה והומור, רק זה. אני מקווה שעוד נמשיך להצליח. אחי חושב אחרת ממני, אבל הוא אהוב עליי מאוד. הוא החבר הטוב שלי. הוא איש חכם ומתוק. הוא הכתובת הראשונה שלי לכל צרה וגם לכל שמחה, וכך זה יישאר. אז זה בעניין הפוליטיקה. השיר שנשיר עוד מעט, גם הוא הפך להיות מאוד פוליטי. הוא אומץ על ידי מתנגדי עקירת יישובים, מתנגדי נסיגה מיישובים, השיר על כל אלה. זה שיר מאוד אישי, אמא כתבה אותו לדודה האהובה שלי, דודה רותי, כשהתאלמנה באופן מפתיע. והשיר מתאר בדיוק את הבית שלה, את הגן, את החומה, את הילדים, על האור ועל הטף, והוא מבקש לשמור על מה שיש, על המעט שיש לי, על השקט, על הבכי, על השיר, על מה שיש לי. אחרי שהשיר אומץ, הרבה מאוד אנשים, חלקם חברים שלי, לא רצו לשיר אותו. שכחו שבעצם הוא נכתב כשיר אישי, וזה בסדר. אמא אמרה, לכל שיר יש ביוגרפיה, הוא הולך לדרכו, ואי אפשר לדעת, אין לי שליטה על מה יקרה איתו. כשאמא הלכה לעולמה, צעירה מדי, בסך הכל בת 74, הגיע לנחם אותנו יוסי בנאי. השיר נכתב ליוסי, הוא ביצע אותו ראשון. והוא סיפר לנו בגילוי לב, אתם יודעים, שבשלב מסוים הפסקתי לשיר אותו בהופעות, את השיר הזה, על כל אלה, על הדבש ועל העוקץ. הפסקתי לשיר אותו. הוא הזכיר לי דברים שאני לא מסכים איתם ואני לא אוהב אותם, והפסקתי לשיר. בשבוע שבו אמא נפטרה, הייתה לו הופעה, וההופעה הסתיימה והוא שר הדרן ועוד הדרן, ואולי אפילו 3 הדרנים, ופנה לצאת מהבמה, הקהל התחיל לשיר את השיר. הקהל שר על כל אלה, והנגנים המופלאים שניגנו איתו, אלון נטוראל והחברים האחרים הצטרפו, השיר מנצח על כל אלה. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת שמוררי הטוב, על האש המבוערת, על המים הזכים, על האיש ששב הביתה
שנעשה על כל אלה, על כל אלה, שמונה לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נדק כה נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני והשובה אל הארץ הטובה. מרשרי שילם ברוח, מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה, ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. על כל אלה, על כל אלה, שמונה לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נדק כה נטוע, אל תשכח את התקווה, השיבני והשובה אל הארץ הטובה. מאהבתי הלכתי אל בורות המים, בדרכי מדבר בארץ לא זרועה. מאהבתי שכחתי עיר ובית, ובעקבותיך בנהייה פרועה. אל בורות המים, אל בורות המים, אל המעיין אשר פועם בהר, שם אהבתי תמצא עדיין מימה בועה, מי תהום ומי נהר.
ופריחת הרימונים המופלאה. שם אהבתי השיכורה ולא מיין, את עיניה תעצום לאט לאט אל בורות המים, אל בורות המים, אל המעיין אשר פועם בהר. שם אהבתי תמצא עדיין מי מבוע, מי תהום ומי נהר. תודה לנעמי, נכון? הכרנו קודם. שמבטיח, שמקיים. אני רוצה להודות לכם מאוד מאוד על זה שאתם שומרים לי על אמא שלי, כי זה שאתם שרים זה מה ששומר עליה. תודה רבה רבה. תודה לכל הזמרים הנפלאים ששרו עד עכשיו ועוד ישירו, עוד גם הלאה, אבל כבר תודה. ותודה לשמעון שהזמין אותי כל כך יפה ותאם, ולמנצחת המדהימה הזאת שתזכירו לי את שמה, רננה כמובן. תודה, איזה יופי של ניצוח. אני מתחום התנועה אבל אני גם מתחום המוזיקה, ביחד זה מקסים הניצוח הזה. אנחנו בפני השיר, אתם יודעים, כמובן ירושלים של זהב, השיר, גם הוא עבר הרפתקאות ותלאות מחבל הבסקים ודרומה למערב המזרחה. הרבה תלאות הוא עבר, הוא מושר בכל העולם, בכל שפה שאתם רק מדמיינים. הוא גדול מסכום כל התלאות האלה, הוא באמת גדול. הוא נכתב בייסורים רבים. אחד השירים שנכתבו בייסורים הכי גדולים, הוא נכתב לפי הזמנה של טדי קולק, שהוותיקים זוכרים שהוא ביקש לא שיר על ירושלים, אלא שיר על ירושלים. אתם יודעים. כן, אבא שלי היה שחקן, אז אני לפעמים זה ככה צץ. ההורים שלי כזוג לא החזיקו הרבה זמן מעמד, אבל אני הגעתי. אבא שלי גדעון שמר היה שחקן. אז ירושלים זה כמו שטדי ביקש. אמא כתבה את השיר בהרבה מאוד מאמץ, היא כבר כמעט התייאשה, והיא צלצלה לגיל אלדמה שערך את פסטיבל הזמר, שבו היה השיר אמור להיות מושמע לראשונה, והיא אמרה לו, גיל, אני לא מצליחה לכתוב שיר על ירושלים, קטונתי. כל כך הרבה משוררים כתבו שירים על ירושלים, וגיל אלדמה החכם אמר לה, נעמי, תכתבי שיר על מה שאת רוצה, לא על ירושלים. סגר את הטלפון ואמר למי שהיה לידו, עכשיו היא תכתוב שיר על ירושלים. כך היה. אחרי שהשתחרר קצת הלחץ, היא נזכרה באגדה על רבי עקיבא, שלימדו אותה המורים שושנה ועמינדב מבית הספר היסודי, שגם הם הגיעו מווילנה. בלי שום סתירה בין הקיבוץ והחילוניות והדתיות, הם ידעו הרבה. הם זכרו את האגדה ולימדו את הילדים על רבי עקיבא, שחי במתבן עם אשתו רחל שהודרה מן כל נכסיה, והם חיו בעוני מרוד. הוא הבטיח לה שפעם הוא יהיה עשיר, והוא יקנה לה תכשיט יפה בצורת ירושלים, ירושלים של זהב. היא אמרה, זה המצפן, זה האיר לי את הדרך אל השיר הזה. זה גאל אותי מהייסורים של הכתיבה. ואז נשאלה השאלה, מי ישיר את השיר? אמא נזכרה שכמה חודשים קודם לכן זה חלקיקי הקטן בסיפור. אני הקשבתי לרדיו, לתוכנית שועות ראשונות, ושמעתי כל פעמונים את שולי, אהובתי. עד היום אנחנו בקשר מאוד מאוד אמיץ. אני מאוד אוהבת אותה, אישה מיוחדת במינה. שולי נתן מלווה את עצמה בגיטרה, היא בכלל לא רצתה להיות זמרת, אבל היא שרה. ואמרתי, אמא, תראי איזה קול יפה, ואמא אמרה, תקחי פתק ותרשמי את השם כשהשיר ייגמר. השיר נגמר, כתבתי את השם, והציעו בפסטיבל הזמר את כל זמרי התקופה הגדולים, ואמא אמרה, לא, תמצאו לי את הבחורה הזאת.
מצאו לה את הבחורה הזאת, שבכלל לא רצתה להיות זמרת, הייתה ממש מבוהלת כשהודיעו לה שנעמי שמר מחפשת אותה. הם נפגשו, ואימא שהייתה מאוד דעתנית ומאוד קפדנית, וכולם נורא פחדו ממנה, הזמרים, שולי הקטנה לא פחדה ממנה. והיא אמרה לה, אני רוצה לקחת את השיר לכמה ימים ולנסות עם הגיטרה לעשות לו עיבוד, היא אומרת לנעמי שמר שכבר הייתה מאוד מפורסמת. ואימא, שבאמת הרבה פחדו ממנה, אבל כשמישהו היה ככה עם עמוד שדרה ככה מוצק, מקצועי, בחורה שיודעת מה היא רוצה ולא רק היא הייתה תמיד מקשיבה, היא לא הייתה סתם מתעקשת. את יודעת מה, תקחי את השיר ונראה מה תביא. היא הביאה את השיר כעבור כמה ימים עם העיבוד שכולנו מכירים וחוזרים עליו. ההתחלה הזאת היא של שולי, הנגינה הזאת. הוחלט ששולי תלווה את עצמה בגיטרה בלבד, בלי תזמורת, התזמורת הגדולה של פסטיבל הזמר, והשאר היסטוריה. השיר הזה באמת עבר הרבה הרפתקאות, באו בטענות לנעמי שמר, איך את כותבת איכה יבשו בורות המים כיכר השוק ריקה? הרי היא לא ריקה. ואמא אמרה, זאת החירות הפואטית שלי, היא ריקה מיהודים ולכן היא ריקה, ובכלל אין שם כיכר, אני המצאתי את הכיכר, אז המצאתי את כל השיר, זאת החירות הפואטית. הבית חזרנו אל בורות המים נכתב ממש בעיצומה של מלחמת ששת הימים. אמא שמעה ברדיו שהצבא הגיע גם לעיר העתיקה ולכותל, היא שמעה את הצנחנים שרים בכותל את ירושלים של זהב, היא הייתה באל עריש, יש צו קריאה שקיבלה מהצבא לבוא ולשיר לחיילים. אמא שלי, אמי הגנרלית הייתה מגויסת במלחמת ששת הימים. שם, יחד עם נגני וזמרי להקת הנחל, היא כתבה את הבית הנוסף, חזרנו אל בורות המים. והשיר הזה באמת עשה היסטוריה וממשיך לעשות, למרות כל מה שקרה לו בדרך. הוא שיר שבאמת חזק מכל קורותיו, ירושלים של זהב. אוויר הרים צלול כיין וריח אורני ניסה ברוח הארבעים עם כל פעמונים ותרדמת אילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור איכה יבשו בורות המים כיכר השוק ריקה ואין פוקדת הר הבית בעיר העתיקה ובמערות אשר בסלע מייללות רוחות ואין יורד אל ים המלח בדרך יריחו ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור אך בבואי היום לשיר לך ולך לקשור כתרים קטונתי מצעיר בנייך ומעט
את השפתיים כנשיקת שרה. אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב, ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה, ובמערות אשר בסלע אלפי שמשות זוכות. נשוב נרד אל ים המלח בדרך יריחו. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. תודה רבה לנעמי. אתם יודעים שאמא אמרה, למדתי אצל טובי המורים מוזיקה ובאקדמיה למוזיקה, אבל בית הספר הכי חשוב היה שירת הרבים בקיבוץ, וזה מה שאתם עושים, זה מה שאנחנו עושים ביחד. זאת, היא אמרה, האוניברסיטה שלי. מגיל 6 היא ליוותה את השירה בציבור בקיבוץ, והיום כשאנחנו תוהים איך השירים האלה כל כך מתאימים לנו, כמו השיר שנסיים איתו הערב, החגיגה נגמרת, לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, כמה אנחנו צריכים את הכוח הזה. לשיר אותו בכאב, לא לוותר על הכאב, לא לוותר על הבכי. שאלו אותה אחרי ירושלים של זהב, כשירושלים של זהב נבחר לשיר היובל, שאלו אותה, איך זה כתבת שירים שלפעמים לא התכוונת, אבל הם הפכו להמנונים? והיא ענתה, זה טבעי בשבילי ששיר עם יהפוך להמנון. אני מגיל 6 בשליחות. מגיל 6 אני מלווה את השירה בציבור בקיבוץ. אני מרגישה את העצב הקולקטיבי. אני צמחתי בקולקטיב. כמה נעים להגיד את זה במקום כזה. במקום שלכם. אתם יודעים מה זה? מה זה אומר? ואז היא אמרה, כשאתה מחובר למוביל הארצי, אתה מחובר גם למי התהום. החגיגה נגמרת. ולפעמים החגיגה נגמרת, כיבוי אורות, החצוצרה אומרת שלום לכינורות. אשמורת תיכונה נושקת לשלישי, לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכם, לשמור
החגיגה נגמרת, ובחצות הביתה אל הדרך, קשה לך למצוא מתוך החשיכה, אנחנו מבקשים לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכיף, לשמוע חלילים ברוח החופשית ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכיף, לשמוע חלילים ברוח החופשית תפקחו את העיניים, תסתכלו סביב. פה ושם נגמר הקיץ ומתחיל סביר. בשדה ליד הדרך יש כבר דגניות, אל תגידו לי שכל זה לא יכול להיות. אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים טובים מאוד. אנשים טובים יצרו לנו כאן ערב, ולכולם אנחנו רוצים להודות. לאורנה ולאוב שרה על פינת הקפה, ללשם שחר על המצגת, לנרי לוי על עיצוב מדעות הפרסום, לצוות ההגברה בראשות רענן על ההגברה והתאורה, לחגית אורבך על העזרה, למוטי סלע, לאורי רוזנפלד וורדית וגלעד בסי על הנגינה, לאיתמר על הליווי, ללשם שחר, לענבל חזות ועודפת על התפאורה, לכל הזמרים והזמרות, ההרכבים הקוליים והמקהלה, לצוות המארגן, אביטל קניג, ענבר שור, וכמובן לשניים שאי אפשר בלעדיהם, לרננה מנקין ושמעון הראל. תודה גדולה לללי שמר שכיבדה אותנו בנוכחותה והוסיפה תבלין מיוחד לשירים המוכרים. יחד עם האנשים הטובים, הרקיע מתבהר וכבר אפשר לראות, אנשים מלא מדרך מחכים לאות. בציפייה לאות של בשורות טובות, חזרתם של החטופים וחזרתם של הלוחמים. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב אלום. כל שנבקש, לו יהי. הדרך ארוכה היא ורבה, רבה, הדרך ארוכה היא ורבה, כולם הולכים בדרך